ברוכים הבאים לשיעור השלישי בקורס המקם. לאחר שבשיעור הראשון ראינו מה ההבדל בין הסולם לבין המקם, ובשיעור השני ראינו מושגים כלליים במוזיקה על מנת שנוכל להבין את המקם יותר טוב ויותר לעומק. בשיעור הזה אנחנו נדבר ונראה מהם המודוסים, כמו שאמרנו, ואיך הם קשורים, אם בכלל, למוזיקה שלנו, למוזיקה המזרחית. המודוסים. אז בעצם המודוסים אלו תבניות, המילה מודוס בעצם משמעותה תבנית. והמודוסים הם בעצם הסולמות שעליהם היו בנויות המוזיקות או המוזיקה בימי הביניים וברנסנס. אז מה זה אומר בעצם המודוסים? לא נתעמק בזה יותר מדי כי זה לא באמת חשוב לנו עכשיו לעומק, אבל כן להכיר את זה בצורה כללית. אז המודוסים, יש לנו 7 מודוסים. כמו הצלילים, זאת אומרת יש לנו מודוס שמתחיל על דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי. 7 מודוסים. אז מה השמות? אנחנו רואים פה את השמות בצד. אז המודוס הראשון הוא יוני. אם אני מנגן מדו עד דו, זה מודוס יוני. דו. אם אני מנגן מרה עד רה, זה נקרא מודוס דורי. אם אני מנגן ממי עד מי, זה נקרא מודוס פריגי. פא עד פא, מודוס לידי. סול עד סול, מודוס מיקסולידי. לה עד לה, מודוס איולי. והמודוס האחרון, המודוס הלוקרי, מ-C עד C, מהצליל C עד הצליל C. ואם אני עולה עוד פעם, אני מגיע לדו. אז בעצם זה המודוס היוני. אז מה נשאר מהמודוסים במוזיקה המערבית? מכל המודוסים שראינו, נשארו 2 מודוסים עיקריים שבהם משתמשים. המודוס האחד הוא המודוס היוני, והמודוס השני הוא המודוס האיולי. המודוס היוני, כמו שראינו, זה בעצם המודוס שאם אני מנגן מהתו דו עד התו דו. דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו. המודוס האיולי זה המודוס שאני מנגן מהטבלה עד טבלה. זאת אומרת, לה באוקטבה למעלה, כמו הדו באוקטבה למעלה. זאת אומרת, לה, סי, דו, רה, מי, פה, סול, לה. מלה עד לה. אלו 2 המודוסים שנשארו ובעיקר משתמשים בהם במוזיקה המערבית. אחרי התקופות שראינו, אחרי ימי הביניים ואחרי הרנסנס. עכשיו, בנוסף לזה, אחרי זה לקחו את המודוסים האלו שאמרנו, היוני והאיולי, מדו, הדו ולה עד לה, ולהם קראו בשמות אחרים. בשבילנו ההגדרה הזאת היא מספיקה, היא לא 100% מדויקת, אבל בשבילנו היא מספיקה, וקראו לזה מז'ור ומינור. למודוס היוני קראו מז'ור, ולמודוס האיולי קראו מינור. זה דבר שכן הייתי ממליץ לזכור. המודוס היוני קראו מז'ור, והמודוס האיולי קראו מינור. זאת אומרת, מדו עד דו זה מז'ור, ומלה עד לה זה מינור. המז'ור הוא בעצם מקם עג'ם. וזה טיפה מחזיר אותנו לשיעור הראשון. מה ההבדל בין הסולם למקם? אז הסולם והצלילים הם לדוגמה, אם אני עושה מז'ור או מקם עג'ם על דו, אז זה דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו. והמז'ור הוא בעצם מקביל למקם עג'ם. זאת אומרת, אלו הצלילים שבהם אני משתמש במקם עג'ם. המרווחים במקם עג'ם. בין כל צליל לצליל יש לנו מרווח. ראינו שבעצם בפסנתר יש לנו מרווחים של חצאי טונים. המרווחים במקם עג'ם הם טון, טון, חצי טון, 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 חצי טון. איך אנחנו נזכור את מה שאמרתי עכשיו? טון, טון, חצי טון, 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 חצי טון. א', זה רשום, פה למעלה. ובנוסף לזה, אפשר להסתכל על המקלדת. אמרנו כבר באחד השיעורים שהמקלדת זה הדבר הכי טוב ללמוד ממנו תיאוריה. בין כל קליד לקליד יש לנו חצי טון. זאת אומרת, אם אני הולך מדו ועולה לקליד הבא, אז יש לי שחור. אמרנו זה נקרא דו דיאז או רה במול. זה חצי טון. מדו דיאז לרה זה עוד חצי טון. מרה אני עולה למעלה, זה רה דיאז או מי במול. מהצליל הזה אני יורד למי, ממי אני עובר לפא. אז בין דו לרה, כמה טונים יש לי?
תגידו. תשובה נכון. 1. בין רה למי כמה יש לי? 1. בין מי לפא כמה יש לי? חצי. מכיוון שבין הצליל מי לבין הצליל פא אין לי שחור. רק בין דו לרה יש לי שחור. בין מי לפא אין לי שחור. בין פא לסול יש לי שחור. בין סול ללה יש לי שחור. בין סי לדו אין לי שחור. אז גם שם חצי. ממילא זה יוצא טון, טון, חצי טון. טון, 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 חצי טון. זה מקם עג'ם וזה המרווחים של מקם עג'ם. מאוד חשוב לדעת את המרווחים, כי אנחנו בהמשך נדבר על המרווחים יותר, וככה נלמד את המקמים בצורה שהיא תוכל להיטמע בתוכנו. שקופית הבאה. אם כן, הבנו עד עכשיו את הגלגול של מה זה בכלל מקם, מה זה סולם, מה זה צלילים, מה זה המודוסים, איזה מודוסים נשארו. הבנו שבעצם יש לנו את המודוס היוני, שבעצם אנחנו קוראים לו המודוס יוני, אנחנו קוראים לו אחרי זה מז'ור, ואצלנו במוזיקה הערבית הוא נקרא מקם עג'ם. שיעור הבא אנחנו ממש ניכנס לעובי הקורה ונתחיל ללמוד את מקם עג'ם בהרבה יותר לעומק. אני מזמין את כולם, מי שלא בקבוצות וואטסאפ, לבוא להצטרף לקבוצות וואטסאפ, להצטרף כאן, להיות מנוי בערוץ היוטיוב. לילי יא לילי יא ליל יא לילי יא ליל יא ליל. להתראות בשיעור הבא. בשיעור הבא נדבר על מקם עג'ם, וגם אתם תלמדו איך לעשות מקם עג'ם.